הייתי מצונן. תוכן ג'ינג'ר. שמתי דבש, שמתי לימון. חוץ מזה, טיפ לכולם. מי שיש לו כאב גרון, אפשר לקחת את זה. זה שמן אורגנו. יש כאלה אומרים 8 טיפות, כאלה עניינים. אני פשוט תוכן את זה. זה נורא חריף. וואו! בלט לשים את זה בקוס מים, ואז לשתות את המים, לא לקסור מה שאני עושה. וזה רוצח את החיידקים, זה פועל מהר! שלום! שלום! אתמול התקשרתי לחנות והזמנתי עדשה של טוקינה. אתה חושב לבדוק לך. זה נראה שיש, לפי האתר. כן, כן, זה מסודר, אין בעיה. גיליתי שעל העדשה שלי יש פה איפשהו מקום, אתם רואים? הנה זה. זו סריטה מה זה קטנה, קטנה ומינורית, בכלל לא, כמעט ולא מורגשת. אבל יצא לי המון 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 סצנות עם קטם כאן. בהתחלה חשבתי אני יכול לנקות אותו, כל הזמן רואים אותי מנקה. אבל הסתכלתי עם זכוכית מגדלת ויש שם פשוט סריטה. אני אופטימי, גיליתי שבארליך יש מעבדה והם מתקנים את זה. איך קוראים לך? אביאת, נעים מאוד. נעים מאוד, אביאת. מה קורה פה? וידאו בלוג. אופה. הדבר הזה זה טיפה. אוקיי. אבל פה איפשהו מקום, בדיוק איפה הפרצוף שלי, יש סריטה. תשאיר אותה, ניתן לך הצעת מחיר. להגיד שלום לעדשה עכשיו לאיזה שבוע. אני הולך לקנות עדשה עכשיו נוספת בגלל זה. יאללה, נו. אז הבאתי את העדשה לתיקון בארליך, אבל הזמנתי עדשה מחנות אחרת, כי בארליך לא היה עצבן. אחלה עדשה, היא נראית מאוד מקצועית. טוקינה, אני אומר, טוקינה, זה כבר ששנים. איזה כיף, זה עדשה חדשה. אגם תל אביב הקטן, מוסד. עוד יום. אני אוהב את תל אביב. לטייל בתל אביב זה דבר מרגע. אני מאוד נהנה. תקוע. מאוד מאוד עצבני. אנרגיות כאלה. כולנו חווים אותם הרי. לחץ כזה שכאילו, אין כבר, לא יכולים לשלוט בזה בכלל. בזכות הצפצוף הזה אני יכול להמשיך את השיחה מהפרק הקודם. בעיניי הסיבה, לחץ הזה, לדבר הזה, זה הרצון להתפתח ולהשתנות ולהשתפר. נגיד הבחור הזה עם הצפצוף, הוא רצה שהתנועה תזוז. מבחינתו זה היה שיפור. אז כן, השיפור, זה הסיבה לעצבים. אתה מנסה לשפר את העולם מסביבך, אתה מנסה לשפר את עצמך. הרעיון זה ההתפתחות שעומדת מאחורי זה, על זה אני מצביע. כמובן שכל רוצח, כל טרוריסט מנסה לשפר את העולם וזה ימח שמו. אני לא מנסה להצדיק חס ושלום, אני רק מנסה להצביע רגע על הנקודה הזאת. כי הנקודה הזאת היא החשובה ביותר, זאת הסיבה לעצבים. אני חושב שיש צורך עצום בעולם הזה, צורך פנימי בכולנו, להשתפר ולהתפתח. אני אמרתי את זה, אנחנו, טבע האדם זה התפתחות. הכוח הזה גורם לי גם לאבד השתנות. אני חייב שיהיה שינוי, חייב. להתפתחות יש חוקיות, אתה לא יכול להתפתח באופן חד צדדי. אתה צריך לייצר מערכת יחסים בשביל להתפתח. מערכת יחסים שהיא הדדית, שיש שם צד שני שיסכים להתפתח איתך. כי ההתפתחות היא... היא התוצאה של מערכת היחסים. בצורה הכי פשוטה, לוקח רעיון אחד ולוקח אותו עם עוד בן אדם אחר, נהיה ביניכם עבודה משותפת ואז נוצר דבר חדש. במובן הזה, מערכות יחסים הן מייצרות התפתחות. לפי דעתי, זה המטרה שלהם. פעמים המערכת יחסים מגיעה כי הבן אדם בודד והוא רוצה אהבה והוא רוצה תשומת לב, וזה בעיניי המניע למערכות יחסים. אבל הסיבה למערכות יחסים היא השינוי וההתפתחות. זאת תחנות גיטרות הראשונה שנכנסתי אליה כשהייתי ילד. אני חושב שהבן אדם הזה שם מאחורה עדיין עבד פה ועזר לי. עשיתי את האלבום, אז כל הזמן באתי לחנות הזאת וקניתי כל מיני פיצ'י פקס קטנים שזהו בים! איזה סאונד! איזה...
זה גם סנטר. למה לא ביקשת אישום? כי לא ידעת מה? הוא פשוט מצלם את עצמו כאילו... אני מצלם את עצמי וכשאני פוגש אנשים אני שואל אותה אם אפשר. בוא תיכנס איתי. אוקיי. שלום, אפשר לצלם אותך? יש לך יוטיוב? כאילו זה לא סתם. סלב, ברמת השתי דקות וזהו, אתה מסיים ואתה לא מפריע לאף אחד ואתה לא שום דבר. סבבה, טוב, אתה גם בסוף כבר. תל אביב, עיר האורות. אתה מצלם אותי? אותך? אתה רוצה ש... למה לא? מה, אני לא יפה מספיק? אתה רוצה שאני אצלם אותך? לא. איזה יופי. אתה אוהב את זה? זה מקסים. איך קוראים לך? אריה. אין מאוד אריה. קוראים לי רואי? אתה יכול למצוא אותי ביוטיוב אם אתה רוצה. מצייר קצת באינטרנט? לא. לא. היום, יותר מחצי עולם על הפנים. ופה שפע. ואנשים עוד לא אומרים ברוך השם. הבחור הזה, אריה, הוא מקסים, אני מאוד אהבתי אותו, יש לו גם קול כזה חזק! או זורקים אוכל! הלוואי עליי, אני תמיד חלמתי, תמיד שאני בברים, אני הולך או במקום רועש, אני מדבר למישהו, לא שומעים אותי, התדר של הקול שלי הוא כאילו מין עדין כזה, לא יודע, הוא באיזה תדר כזה יחד עם כל המוזיקה, לא שומעים אותי בכלל. הוא ידבר ככה חלש, ישמעו אותו! חצי עולם על הפנים, באמת, אני ראיתי. עוני אלוהים תשמור, באמת רע. ופה, מכל טוב ושפע, הקדוש ברוך הוא נותן לאנשים, עוד אנשים פה, בלגן. אף אחד לא מבסוט. הוא אומר ברוך השם, וזה, אני אגיד לכם, אני לא אתן בבלוג שלי למישהו להגיד ברוך השם בלי להתייחס לזה. אני חושב שאני אעשה בלוג מיוחד על משמעות המילה אלוהים לאתאיסטים. אוקיי? כי משם אני מגיע, ובאמת אני, בתור בן אדם שחוקר את המציאות, פתאום יש לי עכשיו, יש לי איזושהי הגדרה לעניין. תמשיך להיות חיובי. ואיך אתה אחרי זה? יאללה, סבבה. ביי. נתראה. טוב, יפה. הוא צודק. חיים טובים בסופו של דבר, ברוב המקרים. המצב הזה שבו אנחנו עכשיו, אני הולך פה ברחוב, אנשים הולכים פה בסבבה אחד ליד השני, זה כאילו מובן מאליו, הכל סבבה. אבל בסופו של דבר, זה מדהים. זה שלום עולמי. זה, ככה, בול. ככה, איך שזה נראה, זה שלום עולמי. היי, מה נראה? זה פינת קסם, יש פה גם את הבאצ'ו, החמוד, וגם את הקוסם המעולה. אף פעם לא ראיתי את הקוסם בלי אנשים שאוכלים. השעה בבוקר פשוט. היי. הצורך הקיומי, או הבסיסי להתפתחות ושינוי הוא כל כך אינטנסיבי וחזק, שהוא מניע את כולנו להרגיש בדידות ורצון להתחבר ולרצות להיות ביחד. מערכות יחסים יכולות להיות השיחה ביני ובינך, או החיבוק בינך ובינו, או הליטוף, או השיחת טלפון, או גם הריב, וגם הכעס, וגם השנאה, וגם הכאב, וגם ה... כל הדברים, האינטראקציות האלה זה הכל מערכות יחסים. אם מערכות יחסים מובילות לשינוי, ואנחנו בוער בנו הצורך לשינוי ולהתפתחות, אז אנחנו נוביל את עצמנו גם במחוזות האלה. ואז נכנס לקטע של הרצון הטוב, לעשות טוב בעולם. שאני חושב שאני חולק אותו עם הרבה מאוד אנשים שאני רואה פה ברחובות. וואלה, אנשים פה סך הכל מאוד משתדלים להיות בטוב. אז הרצון הטוב הוא בעצם מתחיל, מנחיל איזושהי סוג של חוקיות. אני צריך ללכת על מעבר חצייה, אני לא יעמוד באמצע הכביש הערום, לא יודע, יש לי תקנות שאני עובד לפיהם. טוב, אני קופצת קדימה עם הבלוג. שלום, העדשה מוכנה. תודה. ביי, טוב. יאי. סבתא.